גייז, אז נכון, הערוץ שלי עוסק בעיקר בדברים חיצוניים, אבל אני תמיד אומרת, היופי האמיתי שלנו תמיד מגיע מדברים שקורים לנו בפנים, ולכן חשבתי שהיום אני אעשה סרטון הרבה יותר אישי והרבה יותר פנימי, הרבה יותר נפשי אפשר להגיד. אני לא רופאה, אני בטח שלא פסיכולוגית, כל מה שאני הולכת להגיד בסרטון היום זה על החוויה האישית שלי, ומה אני עברתי, ומה אני הרגשתי, ומה אני עשיתי, ומה עזר לי. זה לא פותר שאם אתם מתחברים לדברים שאני אומרת, ואתם חושבים שאתם אולי סובלים מאותם דברים שאני סבלתי, זה לא פותר מללכת לקבל ייעוץ מהמקצועיים, אני רק חייבת להגיד את זה. אז אמרתי כבר כמה פעמים בערוץ שלי, אני סובלת מהפרעת קשב וריכוז. האמת, סובלת זה לא מילה נכונה, כי אני כבר לא באמת סובלת מזה. יש לי הפרעת קשב וריכוז, ויש לי בעיות עם חרדות לפעמים, ולחץ, והתמודדות עם לחץ. כשאני הייתי בערך בגילאים 6 עד 10, די הייתי הטרוריסטית של הכיתה. הייתי ממש המחבלת הקטנה בכיתה, המורות אהבו אותי כי תמיד הייתי ילדה כזה חמודה וחייכנית, אבל הם לא אהבו אותי כי תמיד הייתי עושה להם בעיות בשיעור. הייתי מדברת המון המון המון, לא הייתי מקשיבה, לא הייתי מסוגלת לשבת במקום אחד יותר מחמש דקות, תמיד הייתי מבקשת לצאת לשירותים גם כשלא באמת, בוא נגיד את האמת, רוב הפעמים לא באמת הייתי צריכה לשירותים, פשוט הרגשתי שאני צריכה הפסקה, שאני צריכה לקום, שאני צריכה ללכת, להוציא אנרגיה, ופעם אחת בכיתה נראה לי ג' או ד', ביקשתי לצאת מהשיעור לשירותים, ופשוט התחלתי לעשות גלגלונים במסדרון של הבית ספר. פשוט הייתי חייבת לפרוק אנרגיה. ועשיתי את זה ממש במסדרון, ובקנדה, טוב אולי גם פה, בבית ספר שאני למדתי, היה חלון כזה על כל דלת של כיתה, והיו רואים אותי בכל הכיתות, כאילו היו רואים פתאום רגליים כאילו עוברים ליד החלון, עד שמישהו אמר מה זה הרגליים הזה האלה, ואיזה מורה יצאה חוץ וראתה אותי עושה את זה וקיבלתי עונש. לא הבחנו אותי עם הפרעת קשב, זה לגמרי עבר הלאה, והאמת שאפילו קיבלתי פעם אבחון לא נכון של דיסלקציה, והאמת שאף פעם לא באמת האמנתי לזה שיש לי דיסלקציה, כי הבנתי שדיסלקציה זה אומר שקוראים הפוך ומתבלבלים בין אותיות ודברים כאלה, והבנתי שכאילו אין לי את זה, אבל פשוט אמרתי טוב בסדר, אמרו שיש לי את זה אבל סבבה, כאילו לא. כל החיים שלי היה לי מאוד קשה לשבת ולקרוא ספר, הייתי קוראת את העמוד, מסיימת, אין לי מושג מה קראתי, קוראת עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וכאילו הייתי קוראת את זה, אבל זה לא היה נכנס, לא הייתי באמת מקשיבה לעצמי. אף פעם לא חשבתי אבל שיש לי הפרעת קשב וריכוז, כי אני באמת גדלתי בשנים שזה היה פחות פופולרי, היום כאילו לכל ילד שני בעצם אומרים לו שיש לו הפרעת קשב וריכוז, ואני חושבת שבאמת להרבה אנשים יש יותר הפרעת קשב וריכוז, בגלל שהכל כל כך מהיר היום, כל הטכנולוגיה והפרסומות וטלוויזיה ואינטרנט והכל חייב להיות נורא מהיר, אז אין לנו כבר סבלנות לשבת ולעשות דברים ארוכים, למרות שפה בערוץ זה שונה כי אתם ממש אוהבות סרטונים ארוכים, אבל באופן עקרוני כל האוכלוסייה שלנו כבר יש להם סוג של הפרעת קשב וריכוז, ולכן מלא מלא ילדים היום מקבלים את האבחון הזה, ולצערי הרבה ישר הולכים לפתרון של כדורים ותרופות וכאלה. אני גם הלכתי לפתרון הזה, אבל אני תכף אגיע לזה. בקיצור, היו לי ציונים ממש גרועים כשהייתי ילדה, וההורים שלי אף פעם לא התייחסו לזה. בקטע טוב, לא בקטע רע, הם תמיד אמרו לי, את הכי חכמה בעולם, את הכי מושלמת, את נהדרת, ואף פעם לא הרגשתי רע עם זה שכאילו, מבחינת ההורים שלי, שהציונים שלי הם בסביבות, בקנדה זה הולך כזה ABC, אז היו לי הרבה B's ו-C's, זאת אומרת, זה כזה טוב וכמעט טוב ודברים כאלה, אף פעם לא היה לי כאילו מצוין. אני לא מאמינה. עכשיו אתה בא הביתה? Hello! I'm filming a video! What? Yeah, we're in the middle! You want to say hi to the video? Hi video, why do you have motzets in your mouth all day? Take it out! בקיצור, אז אני זוכרת שגם בשנים האלו לפעמים היו לי בעיות עם כעסים. עדיין מדי פעם יש לי את זה, אבל היו לי ממש בעיות עם כעסים ולא ידעתי איך להוציא את הכעסים שלי. והייתי אפילו מוצאת איזה עץ, כאילו מסכן בפארק, ולפעמים הייתי לוקחת איזשהו מקל ופשוט
מרביצה לעץ, זה נשמע הכי עזוי, כאילו אני איזה ילדה משוגעת, אבל הרבה פעמים הייתי מוצאת את עצמי מוציאה כעסים בדברים, כאילו בצורות כל כך לא שגרתיות. הייתי רבה 40 חברות שלי, ופיזית הייתי מוציאה לפעמים את האגרסיות שלי במכות. הייתי ממש הילדה הזאת הקטנה שהייתה הולכת מכות, כאילו אני יודעת זה הכי לא מתאים לי היום, אבל נגיד היו לי שתי חברות, ג'ני ונטע, והן באמת היו חברות ממש ממש טובות שלי, והיינו רבות המון, והיינו מוצאות את עצמנו ממש הולכות מכות, זה הכי עזוי בעולם, לא מכות רצח כמו של בנים, אבל כאילו כפות כאלה קטנות, זאת אומרת היה לי קשה פיזית לשלוט על מה שקורה לי בידיים, היה לי באמת בעיה עם אגרסיות, לא הייתי יודעת לשלוט על זה. היו לי גם המון המון בעיות עם חרדות, החרדות בעצם היו משתלטות עליי בקטע של אם היה לי מבחן נורא גדול ולא הייתי מרגישה מוכנה, אז הייתי פיזית מרגישה חולה. אני הייתי מהילדות האלה שפשוט הייתה חולה כל הזמן בימים של המבחנים, לא בגלל תירוץ, באמת פיזית הייתי מרגישה חולה, הייתי מקיאה, הייתי מרגישה כאבי ראש, ממש הייתי מרגישה חולה, ותמיד הייתי זאת שהייתה מפספסת מבחנים. הייתי מרגישה חרדות אם הייתי רבה עם חברה, הייתי ממש מרגישה חרדות עד כדי כך שלא הייתי רוצה ללכת לבית ספר למחרת, כי הלב שלי היה דופק והייתי מרגישה שאני לא יכולה לנשום. באותם שנים לא ידעתי לזהות את מה שעובר עליי ומה שאני מרגישה, אבל רק ככה בדיעבד אני יכולה להגיד את זה, אבל לגמרי זה כבר סימנים של כל מיני בעיות נפשיות, הפרעות קשב ודברים כאלה, אבל ההורים שלי תמיד ראו אותי במשקפיים ורודים כאלה של הילדה שלנו מושלמת והכל טוב והכל נהדר. בגיל 13-14, כשאנחנו בעצם עברנו דירה לעיר אחרת, וסיפרתי את כל הסיפור בסרטון צייר את החיים שלי שעשיתי לפני, נראה לי כמעט 3 שנים כבר, אני אשאיר לזה קישור, כשעברנו בעצם הייתה שנה מאוד מאוד קשה בשבילי, וכל האגרסיות האלה, הכל יצא בעצם בהתפרצויות, ועזבתי בתי ספר, ובאמת הייתה שנה מאוד מאוד קשה עבורי, ואז שנה אחרי זה כבר התחלתי בית ספר חדש, התחלתי תיכון, ובתיכון כאילו פרחתי. אני לא יודעת מה, באמת כי אני לא מומחית, אני לא יודעת להגיד מה, אבל משהו בשיטת לימוד שיש בתיכון, או לפחות בתיכון בקנדה איפה שאני למדתי, מאוד מאוד עזר לי ומאוד התאים לדרך שבו אני יכלתי ללמוד. זה היה פחות לשבת בכיתה וכל הזמן להקשיב למורה, וזה היה פחות לקרוא ספרים, זה היה הרבה יותר אינטראקטיבי, זה היה הרבה שיחות, המורה הייתה משלבת אותנו בכל מיני שיחות, היינו מדברים על היסטוריה, היינו מדברים על דברים שקורים גם בעולם באותו הזמן, דברים כמו אקטואליה, וזה תמיד היה מעניין אותי, ותמיד ראיתי שתחום שמעניין אותי, הייתי מרותקת מזה, והייתי מקבלת ציונים ממש טובים, ומשהו קרה שפתאום בתיכון, כל הציונים שלי היו ממש ממש טובים, straight A's כמו שנקרא, וסיימתי את התיכון עם ממוצע של איזה 93, שזה נחשב מאוד מאוד גבוה בקנדה. ואז התקבלתי לאוניברסיטה ממש ממש טובה, ואני כבר היה לי מלא ביטחון עצמי מבחינת לימודים, כי היו לי ציונים כל כך טובים, והרגשתי שאני לא כל כך מתאמצת. והתחלתי אוניברסיטה בגיל 17, ופתאום קיבלתי את השוק של החיים שלי. השיטת לימוד באוניברסיטה שונה לגמרי, מלא מלא חומר שאת בעצם צריכה לקרוא בעצמך, ולהגיע להרצאה כבר מוכנה, שאת כבר קראת ואת כבר יודעת מה קורה. הייתי מוצאת את עצמי יושבת בהרצאות וכאילו אין לי מושג על מה מדברים. ואני אומרת לעצמי, אני קראתי את החומר, לקח לי 8 שעות, אבל קראתי את המאמר, ואני לא באמת זוכרת מה קראתי שם, ואני נורא מבולבלת, ואני לא מבינה מה המרצה אומר, והיה לי כל כך תסכול וחוסר ביטחון וחוסר מוטיבציה בגלל זה, שבאיזשהו שלב פשוט התחלתי להבריז משיעורים, אמרתי אין טעם שאני אלך לשיעור כי אני גם ככה לא מבינה כלום. לא הייתי הולכת לשיעורים, ופתאום מצאתי את עצמי בסמסטר הראשון באוניברסיטה עם הציונים הכי גרועים שיש, על סף זה שהולכים להעיף אותי מהתוכנית, כי הייתי באמת בתוכנית מאוד מאוד יוקרתית של מנהל עסקים וכלכלה. נכשלתי בקורס מתמטיקה, ולא רק שנכשלתי, 16% במבחן הראשון ו-32% במבחן השני. זאת אומרת, היה לי ממוצע שלי זה 20% ומשהו מטורף, כאילו נכשלתי ברמות בקורס מתמטיקה.
וזה מאוד מאוד פגע בביטחון שלי, ואמרתי, משהו פה קורה, משהו פה לא בסדר. באותו זמן גם היה לי חבר, והיינו מתווכחים ורבים הרבה על זה שאני שוכחת דברים, על זה שהוא אומר לי בוא ניפגש, בוא נעשה, תתקשרי אליי, ופשוט הייתי שוכחת, זה היה בורח לי מהראש, והיינו ממש רבים על זה, הוא כל הזמן היה אומר שכאילו לא אכפת לי ממנו, וזה לא היה נכון, פשוט פיזית לא הייתי זוכרת, זה היה פשוט בורח, הכל היה בורח לי מהראש. באותו זמן גם כבר נהגתי, והיו עוצרים אותי מלא על זה שאני נוסעת במהירות נורא מופרזת, הייתי קיבלתי מלא דוחות, כאילו תקופה כזאת מוזרה מבחינתי, שפתאום כל הדברים הממש ממש ילדות שלי התחילו לחזור, שהייתי רבה עם אנשים וכל זה. אני אפילו זוכרת מקרה אחד, הלכנו לים, והכרנו אנשים שם בים שהם היו ישראלים, כאילו תיירים מישראל שהיו בקנדה, ואני זוכרת ששאלתי אותם מאיפה אתם בארץ, והם אמרו לי חיפה, ואני כזה מגניב, סבא שלי חי בחיפה, סבא שלי היה חי בחיפה, הוא כבר נפטר, ואמרתי סבא שלי חי בחיפה, ואז ממשיכים לדבר בשיחה, ואז אחרי 5 דקות אני אומרת להם שוב מאיפה אתם בישראל, ואז הם אומרים לי מחיפה, ואז אני אומרת להם מגניב, סבא שלי חי בחיפה, והם כזה מסתכלים עליי והם אומרים לי כבר דיברנו על זה. וממש אחרי זה אני זוכרת חבר שלי ממש לקח אותי לשיחה רצינית ואמר לי תקשיבי אשלי זה כבר נהיה פדיחות, את כאילו כמו סנילית, מדברים אלייך, את לא מקשיבה, את לא זוכרת, אנשים אומרים לך איך קוראים להם, את באמת לא מקשיבה להם, יש הרבה בעיית זיכרון, אולי תלכי לראות רופא, כאילו רופא משפחה ותראי מה קורה עם זה. אמרתי, אתה יודע מה, יכול להיות שזה קשור גם למה שקורה עליי בלימודים או משהו כזה, אולי באמת יש לי בעיה, חסר לי ויטמינים ואולי בגלל זה יש לי בעיית זיכרון. הלכתי לרופא משפחה והרופא משפחה, רופאת משפחה יותר נכון, אמרה לי, זה נשמע ממש הפרעת קשב וריכוז, אני שולחת אותך לפסיכיאטר לאבחון, ובאותו זמן אני כזה, אמא לפסיכיאטר זה אומר שאני משוגעת, ואז למדתי יותר על זה. בעצם ההבדל בין פסיכולוג ופסיכיאטר זה פשוט שפסיכיאטר הוא יותר מטפל בקטע של רופא ונותן טיפול תרופתי, זה לא אומר שאת משוגעת או שאתה משוגע אם שולחים אתכם לפסיכיאטר. בקיצור, הלכתי לאבחון ועשו לי אבחון כללי עם שאלונים וחיברו לי דברים למוח וחיברו לי דברים ללב ועשו לי מלא מלא אבחונים, ובאמת בסוף יוצא מין טבלה כזו שמתוך 10 מראים את הרמה של כל דבר שבוחנים, בחנו אותי על הפרעות אכילה נו אומרים depression, דיכאון, זאת אומרת כל בעיה נפשית שיכולה להיות, ובסוף יוצא טבלה, ובאמת על כל דבר היה כזה 1 מתוך 10 או 2 מתוך 10, שזה אומר שזה נורמלי, כי בוא נגיד את האמת, לרוב האנשים היום יש איזשהו בעיה עם הפרעת אכילה, או איזשהו עניינים של דיכאון וכאלה, אז הכל כאילו 1 מתוך 10 או 2 מתוך 10 זה בסדר, ואז בהפרעת קשב וריכוז, על 10 מתוך 10, חרדות 10 מתוך 10, והיפראקטיביות 10 מתוך 10, וכל מיני דברים כאלה, וזה היה מאוד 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 ברור שפשוט לעולם לא קיבלתי אבחון כמו שצריך. הרופא ישר נתן לי, הרופא אמר לי קודם כל, כל הכבוד על זה שכל כך הרבה שנים, אני כבר הייתי בת 18 בשלב הזה, או 17 או 18, הוא אמר לי כל הכבוד על זה שכל השנים לא לקחת שום כדורים ולא עשית שום תרגילי מוח או שום דבר כזה, והצלחת להגיע לאיפה שאת, ואת הצלחת להגיע לאוניברסיטה, לתוכנית היוקרתית הזו, אז קודם כל הוא אמר לי כל הכבוד, וזה גם נתן לי המון ביטחון עצמי, אבל הוא אמר לי בשביל הלימודים באוניברסיטה, בגלל שזה באמת שיטה אחרת של לימודים וזה הרבה לשבת בספרייה עם עצמך, הוא אמר שהוא נותן לי כדורים. והלכנו על טיפול שאז היה חדשני, היום זה כבר לא כזה חדשני והמון אנשים משתמשים בכדורים האלה, קוראים להם סטרטרה, ואז זה היה ממש ממש חדש ומאוד מאוד יקר, זה עלה איזה $5 ליום, שזה ממש ממש יקר, אבל אמרתי אני ממש רוצה לנסות את זה. ולקחתי את הכדורים האלה במשך שנתיים באוניברסיטה, בשנה השלישית כבר לא הרגשתי צורך. הכדורים האלה מאוד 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 עזרו לי, פתאום הייתי רגועה יותר, פתאום יכלתי באמת לשבת, פשוט הייתי לוקחת את הכדורים, הייתי מסוגלת לשבת 8-10 שעות בספרייה ולקרוא ולהפנים את מה שאני קוראת. אז לי הם מאוד מאוד עזרו, אבל בשנה השלישית של האוניברסיטה החלטתי באמת להפסיק עם הכדורים, כי אמרתי לעצמי, לא יודעת, אני מרגישה שאני בסדר עכשיו, אני לא צריכה אותם יותר, ולאט לאט הפסקתי איתם, ובאמת היום אני לא לוקחת כדורים, ואני חושבת שמה שההורים בעצם עשו כשאני הייתי קטנה, בזה ש...
הם כאילו נתנו לי מלא ביטחון עצמי שאני מסוגלת ולעשות דברים בלבד, נתן לי באמת ביטחון, ובגלל שלא הסתמכתי על כדורים כשהייתי ילדה, כאילו למדתי בעצמי איך בערך להתמודד עם זה. אז היום אני מרגישה שאני לא צריכה. כן היו תקופות שהרגשתי, אוקיי, אולי כדאי שאני אקח עוד פעם כדורים, נגיד, סתם דוגמה, כשהייתי עובדת בצבא במשרד, או בכל מיני משרדים, בעבודה שלי, איפה שעבדתי, כשהתחלתי את יוטיוב, אז היה תקופה שהייתי צריכה לשבת בדיונים ממש חשובים, ולסכם אותם, ופשוט הרגשתי שאני לא מצליחה, אני לא מצליחה גם לקשיב בו זמנית, וגם לרשום, והייתי מסכמת, הכי גרוע שיש, כאילו, כל הזמן היו מתקנים אותי, כל הזמן היו אומרים לי שכמה שלא עשיתי עבודה טובה, ושוב, זה פגע בביטחון העצמי שלי, שאומרים לי שכאילו העבודה שלי לא טובה וכולי, בקטע הזה. אבל אני כבר ידעתי, אני כבר יודעת היום, לדעת איזה סוג עבודה כן תתאים לי, ואיזה סוג עבודה לא תתאים לי, ואני חושבת שזה כל העניין מאחורי הפרעת קשב, והיפראקטיביות ודברים כאלה, ואני חושבת שבגלל זה מאוד מאוד מתאים לי, זה שאני עצמאית, זה שאני קובעת לעצמי את הלוז, זה שיש לי סוג עבודה שכל יום אני עושה משהו אחר, יום אחד אני יושבת ומצלמת סרטון, יום אחד אני הולכת ומאפרת אנשים, יום אחד אני הולכת ואני על איזה סט הפקה, זאת אומרת כל יום אצלי יש משהו אחר וזה מאוד מאוד טוב, ואני באמת הייתי ממליצה לאנשים שיש להם עניין כזה של הפרעת קשב, היפראקטיביות, לעשות דברים כאלה שזה לא שגרתי כל יום אותו דבר. עכשיו לקטע של החרדות ושל הלחץ, אז דווקא כשעבדתי במקום מסודר, לא כל כך הרגשתי את העניין כל כך של חרדות ולחץ, כי כשאתה שכיר, לפעמים אתה לא מרגיש את הלחץ הזה, ופשוט כאילו הייתי כזה הולכת הביתה ב-4-5 בערב, מנתקת את עצמי מהעבודה, והיה לי באמת זמן לנוח, הייתי יושבת, רואה טלוויזיה, נחה והכל. מאז שאני עצמאית, מאז שאני עם יוטיוב, מאז שאני מאפרת, ואני בטוחה שהרבה אנשים שהם עצמאים יכולים להתחבר אליי, הלחץ הוא אחר. זאת אומרת, אין להתנתק מהעבודה, זה באמת 24-7, וזה בונה, זה כמו כדור שלג, שממש בונה ונבנה, נבנה ונבנה, עד שאתה מגיע למצב שכאילו יש לך התקף חרדה או לחץ אטומי, ואז יש דברים כאלה שיוצאים בצדדים של הפנים, וזה משפיע באמת על הכל, שקיות מתחת לעיניים, אתה לא ישן, אני מוצאת את עצמי נכנסת למיטה, ופשוט כאילו שעה חושבת. מה אני צריכה לעשות מחר, ואיך אני אעשה את זה, ועם הלב, ומה אם זה לא יצליח. ואני מצאתי משהו שמאוד מאוד מאוד עוזר לי, קודם כל בימים שהייתי עושה יוגה זה מאוד היה עוזר לי, וספורט מאוד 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 עוזר לי, כי זה דרך בשבילי, בשביל הגוף שלי פשוט לפרוק את האנרגיה שככה צבורה אצלי בגוף. ויש לי אפליקציה, שאני לא יודעת אם תראו את זה מפה, אפליקציה, אוי, נכנסתי בטעות לאפליקציה, רגע, Simply Being, זו אפליקציה של מדיטציה, יש המון המון אפליקציות של מדיטציה, אני מצאתי את זו גם כי היא חינמית וגם מה שממש אהבתי בה, זה שהיא נורא פשוטה. את נכנסת לאפליקציה ואת פשוט עושה guided meditation, זה אומר שזה מדיטציה שמדברים תוך כדי. את בוחרת כמה זמן את רוצה לעשות, אז 5 דקות, 10 דקות, לא משנה. אני בדרך כלל עושה 10 דקות לפני שאני הולכת לישון, אני נכנסת למיטה, שמה את זה באוזניות, והיא פשוט מדברת. תקשיבו רגע קטע. וואי, וזה כזה מרגיע, והיא ממש מסבירה לך מה לעשות ועל מה לחשוב. קיצור, בשבילי האפליקציה הזו ממש ממש עוזרת, ואני גם מוצאת שאמבטיות חמות מאוד עוזרות לי, ככה לקחת כל יום איזה חצי שעה ופשוט להתנתק, להתנתק מהטלפון, מהמחשב. עשיתי באמת את הסרטון הזה יותר להזדהות, יותר כדי שנוכל לפתח כאן שיחה על זה, אם יש לכם טיפים, אם יש לכם שאלות, כמובן הכל למטה בתגובות, אני אשמח לקרוא, לקבל. כן, ובאמת לתת כזה חיבוק חם לכל הצופות שלי, בעיקר הצעירות אולי, שעוברות תהליך כזה של אבחון, של הפרעת קשב. אני גם חושבת שיש המון אבחון סתם, זאת אומרת, אני חושבת שרוב, כמו שאמרתי, רוב העולם היום סובל מסוג של הפרעת קשב, אז אני אישית לא הייתי רצה ישר למקום הזה של כדורים, באמת לקח לי 18 שנה עד שהתחלתי עם כדורים, ואני חושבת שזה מה שעזר לי, היום בדיעבד אני במקום שאני לא צריכה לקחת כדורים, בגלל שפרק חיים מאוד מאוד משמעותי של החיים שלי, למדתי להתמודד כאילו סוג של עם הדברים לבד.
כל אחת צריכה להקשיב, אני חושבת, לעצמה ולמה שעובר לה בראש ומה שעובר לה בגוף. ואם מישהו עושה לכם מבחון של דיסלקסיה, וכאילו אתם מסתכלות ואתם אומרות, אבל אני לא קוראת הפוך, אז אתם יודעות הכי טוב. אני באמת מאמינה שאתם יכולות באמת להרגיש את מה שעובר אצלכם. ואם אתם חושבות שקיבלתם מבחון אולי לא נכון, או אם אתם כן צריכות אבחון, אני באמת ממליצה לכם ללכת ולהתייעץ ולעשות עוד פעם מבחונים וכל הדברים האלה. אני אישית, אגב, כל הריטלינים ודקסדרן גם הייתי לוקחת באיזו תקופה, פחות התחברתי לכדורים האלה, כי הייתי מרגישה שהם לא באמת מטפלים, הם פשוט כאילו גורמים לי להיות ככה, לאיזה כמה שעות, נורא מפוקסת, אבל כזה ככה, וגם לא הייתי אוכלת, זה היה מדכא תיאבון, בקטע לא טוב, זה היה עושה לי כאילו עצירויות, פשוט כאבי בטן, לא הרגשתי טוב איתם. אז כן, היה קצת התנסות עד שמצאתי את הכדורים שאני התחברתי אליהם, שזה סטרטרה. אז גם, לא לרוץ ישר לריטלין, יש עוד דברים, יש גם דברים טבעיים נהדרים. תעשו מחקר באינטרנט, יש כל מיני, אפשר לשתות תה שמאוד עוזר, יש כל מיני מאכלים. כן, שוב, הסרטון הזה זה פחות בשביל לתת לכם טיפים בקטע הזה, כי אמרתי בשביל זה יש את האנשי מקצוע, אבל יותר ככה לשתף איתכם את החוויה האישית שלי ולספר לכם מה עבר עליי. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון השונה הזה, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שקשורים יותר לנפש ומה שקורה בפנים, בתוך הגוף שלנו ופחות בחוץ, תגידו לי, אולי נהפוך את זה לסוג של סדרה או משהו כזה. שיהיה לכם אחלה יום, אוהבת אתכם, ונתראה כמובן בפעם הבאה. Love you guys! היי גייז, שאלתי אתכם בפייסבוק האם אתם רוצים שאני אעשה את הטאג הזה, וכולכם עניתם שכן. אז היום אני עושה את Draw My Life, או צייר את החיים שלי.